בתורה יש סתירות, הרבה סתירות, ובפרשת שופטים שהמתפללים קוראים עכשיו, ממש בבית הכנסת, יש סתירה שהם לא ייתנו כל כך על דעתם, כי הם לא ממש לומדים ומעמיקים במה שהם קוראים בבית הכנסת, הם כזה שומעים את זה כאיזה מין חוויה מיסטית, חוויית קדושה. אז מה כתוב בפרשה? בספר דברים, פרק ט"ז, פסוק כ"ט, כתוב, ולא תקים לך מצבה אשר שנא אדוני אלוהיך. זאת אומרת שאדוני שונא מצבות. עכשיו המתפללים לא יזכרו שקראו בספר בראשית, פרק כ"ח, פסוק י"ח, את הפסוק הבא. וישכם יעקב בבוקר, ויקח את האבן אשר שם מראשותיו, וישם אותה מצבה, ויצוק שמן על ראשה. הנה יעקב הקים מצבה אשר שנא אדוני אלוהיך. איך זה מסתדר? ויתרה מכך, בספר שמות, פרק כ"ד, פסוק ד', כתוב כך, ויכתוב משה את כל דברי אדוני, וישכם בבוקר ויבן מזבח תחת ההר, ושתים עשרה מצבה לשנים עשר שבטי ישראל. הנה גם משה בנה מצבה, אשר שנא אדוני אלוהיך. הנה סתירה, וכמובן שמי שמבין שיש סתירות, מבין שזה מחברים שונים, כתבו את הספר, אבל איך המאמינים מיישבים את הסתירה הזאת? אז אני אביא לכם דוגמה מהרמב"ן עם נון בסוף, שכותב בספר דברים אצלנו בפרשת שופטים, פרק ט"ז, פסוק כ"ב, הוא כותב ככה. הוא שואל את הסתירה הזאת, אומר שבזמן האבות, אלוהים אהב אותה, אהב את המצבה, ועכשיו הוא שונא אותה. זאת אומרת שאלוהים, בעצם לפי הרמב"ן, אלוהים משתנה, פעם הוא אוהב, פעם הוא שונא, זה הכל תלוי לפי התקופה, כנראה לפי הרמב"ן. בתקופת האבות אלוהים אהב, מאיזו סיבה כלשהי. וכשבני ישראל אוטוטוט נכנסים לארץ ישראל, הוא כבר לא אוהב, הוא שונא, כי כנראה אולי הכנענים עושים מצבות, אז את זה הוא לא אוהב. כלומר שאלוהים משתנה. ואז לפי הרמב"ן אפשר להגיד לדתיים, חבר'ה, כל החוקים שאתם עושים של חז"ל, שהם כאלה אבסורדים, מגוחכים, ומתעסקים בפרקטיקות טכניות מבישות, במקום במהות, אלוהים כבר שונא. אלוהים לא אוהב. הוא רוצה דווקא את החוקים של העולם הליברלי, של העולם העכשווי, ששם את חירות האדם והמימוש העצמי והחשיבה הביקורתית כיסודות האתיקה האנושית. אז אלוהים כבר שונא את חוקי הדת ואוהב את החוקים החדשים שיש אותם עכשיו. עכשיו יש לי עוד שני עניינים בפרשה הזאת לשתף אתכם. האחד הוא שכתוב שעל המלך, כששום תשים עליך המלך, אז המצווה היא שלא ירבה לו סוסים, לא ירבה לו נשים, שזה טוב. שאם אתה כבר בשלטון, תהיה קצת צנוע. יפה. כתוב שם עוד דבר. וכתב לו המלך את משנה התורה הזאת על ספר. למה? אז התורה מסבירה לשמור את כל דברי התורה הזאת. איזה יפה. אז יש מצווה, והרמב״ם מונה את זה מתרי"ג המצוות, מ-613 מצוות, שעל המלך לכתוב ספר תורה. עכשיו, מה הכוונה משנה התורה הזאת? והאם צריך לכתוב את הפסוק הזה עצמו, וכתב לו את משנה התורה הזאת? זאת אומרת, הפסוק הזה אומר על איזה ספר תורה אחר לכתוב. אז הרמב״ם וכל הפוסקים לומדים לו כפשוטו, ומסבירים שזה הכוונה את כל ספר התורה. אז המלך צריך לכתוב את כל ספר התורה. למה? כדי לשמוע את כל דברי התורה הזאת. מעניין. אלא מאי, שהם לומדים, אותם פוסקים, פוסקי הלכה, שעל כל אחד מישראל, לא רק מלך, הוא מחויב לכתוב ספר תורה, שנאמר, כתבו לכם את השירה הזאת. לא משנה שזה לא על כל ספר התורה, אבל ככה הם לומדים. הרי אמרנו בכל הסרטונים שהם דורשים דרשות ולא לומדים את הכתוב. אז מה יוצא? יוצא שמלך בעצם חייב לכתוב שני ספרי תורה, כאזרח יהודי וכמלך. את כל ספרי התורה. בשביל מה? בשביל לשמור את כל דברי התורה הזאת. עכשיו, אם היום ימליכו מלך, הרי היו דתיים שכתבו ספר תורת המלך, הם כאילו, והשיבה שופטינו כבראשונה, הם רוצים לחזור לתקופת דוד המלך.
אז הוא יכתוב שני ספרי תורה, אבל מה הוא יעשה איתם? הרי כל מה שכתוב בספר התורה לא רלוונטי, הוא חסר משמעות לדתיים עצמם. איזה ספרים הם לומדים? מאיזה ספרים הם פוסקים? מהמשנה והתלמוד וספרות חז"ל. אז מה, אז הם יכתבו ספר תורה, ומה יעשו עם הספר? עכשיו תראו דבר מעניין שהם מודים בזה. רבנו אשר, הראש הוא נקרא, בהלכות ספר תורה, כותב את הדבר הבא. עיקר המצווה של לכתוב ספר תורה, של כל יהודי צריך לכתוב ספר תורה, נועדה כדי לאפשר לכל יהודי ללמוד את התורה. נכון? יפה. ולכן, אומר הראש, כיום, בימיו הראש חי בימי הביניים, כיום שמניחים את ספר התורה המקודש בבית הכנסת, ובכלל בבית הכנסת, אף אחד לא שם אותו בבית, ולומדים באיזה ספרים? בספרים אחרים. בתלמוד, במשנה, בגמרא. אז מה? אז מה עושים, אומר הראש? מצווה תעשה על כל יהודי לקנות 5 חומשי תורה, משנה, תלמוד ומפרשים, כדי שיוכל להגות בהם. הנה איזה יופי, הודעה שלמה מפי רב ופוסק, מאחד מגדולי הפוסקים, שבעצם ספר התורה לא רלוונטי. אז כשיגיע השיבה שופטנו כבראשונה וימליכו מלך, אז בעצם הוא לא יצטרך לכתוב את ספר התורה, מה שהוא יצטרך, לכתוב את ספר המשנה והגמרא. איזה בדיחה. הנה יש פה הודעה שבעצם קמה ברית חדשה, קמו חוקים חדשים, כי ספר התורה כבר לא רלוונטי. דבר נוסף ואחרון שאני רוצה להעיר, זה בספר דברים, פרק כ', פסוק י', יש שם פרשה שמדברת על מלחמה, ושכולם צריכים לצאת למלחמה, לא כמו שהיום החרדים לא מתגייסים, אבל זה לא זה מה שאני רוצה לדבר. ואז כתוב את הפסוק הבא: לפני שאתה יוצא למלחמה על אויב מסוים, כי תקריב אל עיר להילחם עליה, וקראת אליה לשלום. איזה יופי, מדהים. אבל צריך להגדיר את המילה שלום. מה זה שלום? שימו לב איך התורה מגדירה מה זה שלום. והיה אם שלום תענך ופתחה לך, ומה אם היא מגיבה, אוקיי, אנחנו מוכנים לשלום, אז מה ההגדרה של שלום לפי התורה? והיה כל העם הנמצא בה יהיו לך למס ועבדוך. איזה יופי. אז מה זה שלום לפי התורה? שהאומה שאתה כובש משלמת לך מיסים ועובדים אותך. אז מעכשיו כשאומרים דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום, מה הכוונה כל נתיבותיה שלום? כל נתיבותיה שלום שהם יהיו עבדים ויעלו לך מיסים יותר מכל אזרח אחר. ואוי לנו אם באמת הציבור הדתי ישלוט, ובאמת זה אני לא יודע, אני מסופק אם הם באמת יקיימו את הדברים האלה, אבל אם הם באמת מתכוונים להשיב השופטנו כבראשונה, אז כל מקום שהם יכבשו ביהודה ושמרון ועזה, הם יאלצו אותם להיות עבדים ויאלצו אותם לשלם מיסים.